תקריא לנו סיפור, בסדר? פעם אחת היה צב. פעם אחת היה צב. כן. עוד סיפור, תמשיך. פעם אחת היה מים. כן, מה עוד? בקבוק. בקבוק, מה עוד היה? בקבוק מים. ואז מה קרה? לבקבוק? הוא נשפך. הוא נשפך, אוי אוי אוי. ומה קרה למים? נשפך. הם נשפכו המים? כן. אוקיי, תספר לי עוד את הסיפור, תמשיך לספר את הסיפור. פעם אחת היה אבא. עוד אבא. עוד אבא. כמה אבא? כמה אבא היו? 1, 2, 3 אבא. ואבא היה קטן. ואז בסוף כולם חיו באושר ואושר עד עצם היום יום. יופי, איזה סיפור יפה סיפרת לנו, תודה. תודה רבה על הסיפור חמוד. עכשיו לילה טוב. תגיד לילה טוב לסיפור. עכשיו עוד.